כמה שירים נוסטלגיים בעברית אתם מכירים? מתנות קטנות, מישהו שלח לי. אני רוצה שהיא תבוא איתי לסרט, בתוך הראש שלי יפה אחת אחרת. עושייה, חצי מרוקאית, הטסה, והחלל שבירק כאילו נסה. גלילי מדה אחת שרוצה לצאת עם גבר לכבוש את אלה. כמה זה נחמד, והקצב עולה לי לראש ימין ושמאל קצת יש בלד. לא לבד, רק ביחד, התגעגענו חצי. איך זה קשה כל כך יעיל. אין לי לילות כל הכוכבים, וזה עושה לי אור